ערב טוב לכם. המשחק הזה בעצם נועל את המחזור הפותח של הסיבוב השני, מכבי תל אביב מול מכבי חיפה. כמו לפני תחילת כל משחקי המחזור הזה, יעשו כאן כבוד לזכרו של אבי כהן. מכבי חיפה בת תלבושת הירוקה, פותחת במשחק ותוקפת את השער שמימין. קולמה עם הכדור הארוך, חמד מנסה להסיט את הכדור הזה למשומר, משומר מגיע, כבר השבילי! אבל גלישה שם ממש ברגע האחרון, והכדור מורחק לקרן. בוקולי. עכשיו גולסו! זוכה בכדור קרן. חמד, כדור טוב לטוואטחה. לתוך הרחבה, גולסו! לא מגיע לכדור הזה. עוד התקפה טובה של מכבי חיפה, עוד גיחה יפה מן האגף השמאלי של טוואטחה. זיו גובר על בנאדו, רנגלוב ברחבה, גם בוזגלו, הנה בוזגלו, והכדור שלו בחוץ. איום ראשון של הצהובים על השער של דוידוביץ'. ואיתן תבריזי קרוב. כדור מסובב לרחבה, שטראוב עודף, ראשון שם בוקולי. אבל נתקל בגפני. רנגלוב! וקולאו תדוגע! כדור עבר. אבל אין שער, הכדור כבר היה בחוץ. בוזגלו. בוזגלו! דוידוביץ' בחוץ! ומה עושה רנגלוב? מפריע לבוזגלו! מה, דבר כזה לא ראיתי הרבה. איזו שטות של הבולגרי! בוזגלו כבר השאיר את דוידוביץ' חסר עונים על הדשא. היה צריך לשלוח את הכדור הזה פנימה. לא בטוח שיש 9 מטר. בוקולי! שטראובר עוצר. קטן לעברו של חמד. חמד עם גפני! והכדור בחוץ! בוקולי, שוב משומר, רועד ולישבילי, רועד חמד, טוואטחה מנסה להגיע, ושם את זה בפני! 1-0, מכבי חיפה! הילד, טלב טוואטחה, מעלה חיוך ענק אצל הירוקים, מכבי חיפה, בדקה ה-34, עולה ליתרון 1-0, מול מכבי תל אביב. ומי היה מאמר, מי היה חושב שדווקא טוואטחה, המגן השמאלי הצעיר הזה בן ה-19, הוא שישים את הכדור ברשת של שטראובר. כדור הקרן לזכותה של מכבי תל אביב, ששולחת 5 שחקנים לרחבה של דוידוביץ' שעודף. זיף! החוצה. כדור אצל משומר, שוב בוקולי לקטן. זהו גולסה! שטראובר עודף לקרן! יופי של התקפה של מכבי חיפה, גם הבוס מרוצה ביציע. גולסה עם הבעיטה, שטראובר עם העדיפה. עכשיו בוזגלו, רנגלוב, בנאדו. כמה ניסיון, כמה ביטחון, ועכשיו זהו גולסה! 2-0 מכבי חיפה! הירוקים! צוהלים וחוגגים על חשבון הצהובים. אנחנו בדקה 40, גולסה מגלגל את השני לרשת של שטראובר. אלישע לוי מאושר, השער שהתחיל בחילוץ של אריק בנאדו, ואז נחשף החור הגדול, החור העצום במרכז ההגנה של מכבי תל אביב. אף אחד לא לקח את גולסה, וגולסה עושה כאן 2-0. ובא הכדור של גולסה, ושטראובר עודף את הנגיחה הזו של קנוטו. הצלה גדולה של שטראובר. מה, לא לומדים במכבי תל אביב? בקרן הקודמת קנוטו נגח מעט מעל המשקוף. מה, אף אחד לא לוקח אותו? שוב גולסה, הפעם מוסר לקולמה, מקבל את זה בחזרה, מנסה להכניס למרכז, ושוב קנוטו. והכדור הזה בחוץ.
חמד גובר שם על מלול, קטן ודבלשווילי איתו, והכדור מגיע לדבלשווילי מול פביצ'וויץ', הנה הביטה, 3-0! מכבי חיפה! דבלשווילי בדקה 55! אחד השערים היותר קלים שהוא הבקיע העונה! איפה? איפה ההגנה של מכבי תל אביב? מכבי תל אביב מתרסקת, שטראובר המסכן רואה כדור שלישי ברשת שלו. ניבלדו למעלה, גם מלול, גם קולאוטי. קולמה מרחק, אלברמן החוצה. תבריזי חס על מכבי תל אביב. אלישע לוי ומכבי חיפה רושמים ניצחון ענק הערב כאן בקריית אליעזר, 3-0 על מכבי תל אביב, ניצחון שמחזיר את הירוקים למקום הראשון בטבלה.